שניות מאסון. כך מגדיר בצהריים גורם ביטחוני את האירוע בו נכנסו בשוגג חייל וחיילת לתוך ג'נין. התיעוד הזה שנאלצנו לטשטש את רובו בגלל הקושי לצפות בתמונות מראה כמה האירוע חמור. שני החיילים בתוך הרכב הצבאי, רכב מסיבי שמושך תשומת לב רבה, מגיעים לרחוב ראשי בג'נין. השוטרים הפלסטינים שמיד מבינים שיש כאן אירוע בעייתי רצים לעבר הרכב. שבאב. אקדחים שלופים מגוננים עליו. כאן עוד נראים החיילים רגועים, אבל אז באחת הכל משתנה. שימו לב איך המחבלים מגיעים עם כיסאות שאוספים בדרך, דבר המעיד על שנאה רבה ורצח בעיניים. הם בועטים ברכב בפרעות, מנפצים את החלונות, מכים באגרופים את שני החיילים, את צערותיה של החיילת כשפניה מדממים הם מושכים לאחור, גם זעקות השבר שלה לא מונעים מהם לרחם. בשלב הזה שוטר פלסטיני מפנה לרכב את הדרך, כאן בנקודה הזו נחטף נשקו של החייל, ואז הוא לוחץ על דבשת הגז ובורח. חיילים מיחידה טכנולוגית כמו במקרה הזה נקלעים למשימות דומות בגזרה, אמורים לצאת לנסיעות כאלה לאחר תדרוך בכדי למנוע אירוע שכזה. הפעם זה מסתיים בפציעות קלות, אולם תיעוד האירוע כפי שהפיצו הפלסטינים מלמד שהאירוע הזה יכול היה להיגמר באסון גדול ולהצית את הגזרה כולה, שגם ככה נפיצה מאוד לאחרונה. כן, נועם, איך הדבר הזה קורה שוב ושוב למרות שיש עזרות ותדרוכים לחיילים? שאלה טובה, היום הפקודה בצהל אומרת שחיילים שנתיב הנסיעה שלהם הוא באזורים עוינים צריכים קודם כל לנסוע בזוגות, זה גם מסביר למה ברכב היה נגד וחיילת, והדבר השני, הם צריכים לנסוע חמושים, מתודרכים, הוראות פתיחה באש וכל מה שקשור לכך. לגבי האפשרות של שימוש בנשק, התייחסנו קודם לכן, הנשק הגיע למנגנוני ביטחון הפלסטינים, הוא נמצא בידם, והוא בשעות הקרובות יעבור לידי צהל, וצריך להגיד עוד משהו בעניין הזה לפני שנתייחס לנושא של אפליקציית ווייז. אנחנו ביומיים שלושה האחרונים, היינו בשני אירועים שהרמת הנפיצות שלהם הייתה בלתי מוסברת. גם בשבת מה שקרה בצפון וגם היום. אם האירוע הזה נגמר בלינץ' שנגמר בטבח, ברצח, בגופות, כמו שראינו ברמלה בשנת 2000, אנחנו עכשיו בפתחו של חומת מגן 2. וצריך להבין, ליטל, שאנחנו כל פעם שואלים את השאלה הזאת באולפן, האם אנחנו רגע לפני התחממות, אנחנו נמצאים בתוך אירוע גורר, אירוע שרק המזל בינתיים מונע מאיתנו לצאת איזה עימות מזוין. לגבי הסיפור של ווייז, גם ווייז נכנסו לעניין הזה, והם שינו את ההגדרות באפליקציה בשני מישורים. אחד, היום היא מגיעה בברירת מחדל שהיא מזהירה מפני כניסה לתוך אזורים כאלה. והדבר השני, כשנכנסים לאזורים האלה, קופצת התראה בטלפון. אממה, שחלק מהרכבים היום משוכללים, ומי שרוצה לשמוע מוזיקה ברכב, הוא שומע אותו דרך הטלפון. וכדי להשתיק את הפושים ואת כל ההפרעות, אז מה שעושים, מעבירים את הטלפון לרטט. ובעצם ההתראות האלה של ווייז שמזהירות, לא פועלות. חברת ווייז אומרים שהם לא יכולים להתייחס לפרטי הנסיעה הספציפית, אך נדגיש כי האפליקציה כוללת הגדרות ברירת מחדל יהודיות, אשר מונעות ניווט דרך אזורים המסומנים כמסוכנים או אשר אסורים מכניסה לישראלים. בנוסף ישנה התראה נוספת אשר קופצת כאשר סוטים או נכנסים לאזור אסור בכניסה מסוג זה, אומרים בחברת ווייז.